בואו נראה את טבלת דירוג השחקנים. תראה מה זה, שעיר ואפרת ברחו לכולם, יש להם כמעט 80% מכל הז'טונים אצלהם. כן, מועדון מתחת ל-5,000, זה קיגל, רועי ואייל בסוף, כשזיו ממש קרוב, 5,800. טיפה מעל הקו. מה? אני... 800. הבליינדים עולים, כן. חשוב מאוד, אמרתי לך, יהיה אקשן, אנחנו נראה פה אנשים עפים היום. זוג לשבע לאפרת ואייל באולין סוף סוף. נכון? אולין נכון, אמנם לא יד לגיטימית ממש לאולין, אבל אייל יודע שבעוד שני סיובים כבר הבליינד הגדול עליו, וקווין 10 זה עד אחת הטובות שהוא ראה. שהיר נכנס עם 7-8 שזה עוזר לו. הוא לוקח לאפרת את אחד האוטים של השבע. אייל כבר קם, הוא הפסיק לשחק, זהו, אין לו מה לשחק יותר. גורי. הוא גמר את העסק. הוא בלחץ. הנה, וגורי רואה שיש הרבה כסף בקופה, גם הוא רוצה להיכנס עם אס שמונה. פולד, מזב הזה שיש לי פה שני אסים ואני יוצא החוצה. רועי, תחליף משקפיים, רועי. קיגלר יפרוש. אפרת צריכה לעשות קול. נכון. ליד הסיכוי, יש לי סיכוי לקחת את זה. שבע בפלופ. לא להאמין, לאפרת אברמוב יש סט של שביעיות. אייל גולן עוד לא יודע את זה, אבל הסיכויים שלו מאוד קלושים. ממש קלושים, עודדי. 2%, הוא צריך פה 10-10, קווין קווין, קומבינציה אחרת לסטרייט. אני לא רואה איך הוא נשאר פה חי אחרי היד הזה. הוא חושב שיש לו טופ פר והוא ניצח. הנה, אפרת. לא תשמחי כל כך עוד ממהר. 15. היא יכולה מאוד לשמוח, שעיר. שהעיר לא יודע כמה היא באמת שמחה בגלל שיש לה משהו. לא, לא, אתה לא מבין איזה קלף יש. תראה, שעיר יש... אתה לא מבין איזה קלף היה לי. קלף, קלף. כן, כי יש לו שש או ילד שיכולים לסדר לו את העניינים. כן, וגם הוא יכול לקבל כאן עדיין את השמונה בשביל זוגות, או לקבל שני קלפים מאוינים בשביל צבע. יש הרבה אפשרויות לשעיר. אז באמת הוא משווה. 15 אליך. פה אני חייב להגיד משהו. אסטרטגיית משחק, תראה, שים לב, שעיר ואפרת הם מובילים בהרבה. שעיר לא חייב להסתבך עם אפרת. רק בגלל שזאת אפרת משחקת נגדו, יכול להיות שעכשיו היה שווה לו יותר לקפל. ושים לב, גורי... פרש עם שמונה. עם אותה אפשרות לצבע, לסטרייט של שעיר, כן. אותה אפשרות, אבל הוא מקפל. הוא לא צריך את הבלגן הזה. הוא כבר ממש צריך להיכנס אולין בשביל ההימור הזה. צ'ק. טוב, אייל סגר את הבאסה. צ'ק עכשיו היה. כן, אייל כבר אין שעיר מהמאה עכשיו 10,000. אפרת משווה כמובן. זה די בלוף של שעיר. וואה, שמונה זה מסוכן. כן, זוגות לשעיר. אבל הוא פוחד מהקנטה. אתה יודע, מי שהלך לפה עד לכאן כדי לראות שמונה, זה קצת לא מקצועי. איזה פחדנית את. אתה גם תפחד. הנה, עוד פחדן. טוב, שעיר רואה את הסט של אפרת, הוא הבין שהוא הפסיד. עזוב אותך מהסט של אפרת עכשיו. אייל גולן הולך הביתה. כן, לא להאמין. שלה. כן, אייל? זה פעם שנייה. הוא שחק טוב, אבל באמת לא הולך. עוני, נסעדים. כל הקופה שלה. אני אמרתי לך, זה עוד פעם אני בא. פעם הבאה, לא לבטל הופעות, אל תדע. אבן הגולה. אבן הגולה. עכשיו אנחנו יכולים להפסיד, בסמל. כמה זמן הרגת אותה, לא, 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 אולי, נו. אייל, תזמין אותי להופעה. ראית? לא מספיק שהיא הדיחה אותו, לקחה לה את כל הצ'יפים, היא גם רוצה כרטיס להופעה. זה לא להאמין, זה הרצחת וגם ירשת. חוצפה. אייל גולן, ההימור שלי, שוב מודח לפוק הכוכבים, חבל, שיחק טוב, אבל צריך גם קצת מזל, מילה בעדינות. אייל, מה קרה? אין לי מושג, לא יודע להגיד לך, לא באו לי קלפים. המשחק המשיך, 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 המשיך. בקטע שאמרתי זהו, נכנס כמעט בכל קלף רק בשביל לקנות משהו, אבל לא קניתי. טוב אייל, באמת שאתה שיחקת יפה לדעתי, ולדעת כולם פה, אבל לא נורא. לפעמים זה מזל, ככה זה גם חשוב. ובכל זאת אנחנו מעניקים לך בקבוק וויסקי, וערכת פוקר מקצועית. וויסקי הזה עכשיו, כן. כן, תלך להתפנה ככה, ותעכל את התורות ככה. טוב? ובהצלחה בפעם הבאה. אני בטוחה, אני בפעם הבאה מאמרת עליך. וואלה. תודה.